חז"ל אומרים לנו מאוד להיזהר במידות. מידות, הכוונה היא כשאדם, לדוגמה, יש לו חנות ויש לו כל מיני משקולות, שידקדק שלא יחסר קצת או יותר. והתורה אומרת, במידה, במשקל ובמסורה. אז הגמרא אומרת שהתורה מחברת את זה ליציאת מצרים. והגמרא אומרת שאם לא הוצאתי אתכם, אלא לתת לכם רק את המידות, מצוות המידות, דיינו. זה מספיק. קצת מוזר, למה כל כך חשוב המידות האלה, נכון? לא יפה לזייף. אבל אני חושב שיש כאן רעיון מאוד חשוב. העיקר זה המידות של האדם. עד כדי כך, שאדם שלא עובד על המידות, הוא באמת לא מוכן לקבלת התורה. אז כדאי עכשיו, לפני קבלת התורה, לקבל על עצמנו, שאת המידות אנחנו נעבוד עליהם כמה שאפשר, לא להיות כעסנים. ולא לחפש גאווה, לא לחפש כבוד. לבטל את עצמנו, לאהוב אחד את השני, להיות יותר רחמנים, גומלי חסדים, חושבים לחמים, ועל ידי כך נזכה לקבלת התורה האמיתית.